אני עירית, אני בת 52 מנתניה, נשואה, אימא לשלושה, סבתא לשניים. באתי למכון פתרונות מאחר ואני חושבת שזה המקום הכי נכון ללמוד בו. יש פה את קרמי שהוא מדריך מדהים, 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 שיכול לתת לנו המון מניסיונו האישי, גם בתור מנחה וגם בתור מרצה וגם בתור יועץ זוגי שעושה את זה בפועל. מכון פתרונות הוא מקום שיש בו קודם כל המון נתינה. והמון רצון לעזור, אמיתית, רצון לעזור לאנשים מתוך אהבת האדם, מתוך רצון לכבד את האדם באשר הוא אדם, ובטח ובטח זוגות שנמצאים במשבר. זה התחום הכי מעניין שאפשר, הכי כיפי. אנחנו באנו להציל את העולם, וזה מתחיל במכון פתרונות.